מה לא עושים כדי לרצות אישה יפהפייה שהייתה פעם אשתך? תן לנו בבקשה צלוחית קטנה של חמאה. ואם אפשר עוד כמה מפיות? תודה. תודה. זה היה מציג. אתה אף פעם לא היית מאבחן טוב שזה נגע לי. עם אחרים זאת אופרה אחרת. את מרמזת בזה משהו? לא. אולי. שהטיפול שנתת לי היה שגוי. טוב, אז זה לא מה שרציתי לומר לך, לא בשביל זה והדמינה. אני חשבתי שהעניין הזה בינינו סגור. שום דבר לא סגור, זה עורכי הדין שלי. עכשיו אנחנו לבד. אנחנו לבד. זה סבייך בוס. זה הזדמנות. למה כל כך בטוחה? אני דואג לאודליה ותוקלמי, אני דואג גם לך. תמיד ישנה סכנה, אפילו סתם על הכביש. ילדים מבצעים לכביש, יש מטורפים, אז איך את רוצה שלא יקרה? כמו אידיוט, אני עומד מול ילדה פצועה אנושה, ונאנח הנחת רווחה שזו לא אודליה. איך אני צריך לדעת? איזה סכנה? מה אני כבר מבקש?